הקזחים בתלבושת האדומה יפתחו במשחק, הם תופים את השער שמימין, שערו של ניר דודוביץ'. דודוביץ' שנפגע השבוע באימון, אבל הפגיעה לא קשה והוא יכול בהחלט לשחק. 33, איך אתה קורא לו? 33, אביר צ'נקו, לאבי, לאבי. לאבי, שחקן עם הרבה ניסיון. איזה כדור, איזה כדור, בהתאמות עכשיו, ושער! שער של אביר צ'נקו, 1-0 לאוקטובי. איזו הרחקה, איזו הפקרות בהגנה, איך נותנים לבן אדם לעמוד שם לבד. באמת, חבר'ה, אירופה זה לא כאן. קודם כל טעות של דודוביץ', דבר שני, מגיע להם, הם פתחו את המשחק יותר טוב, הם מניעים כדור, אמרנו את זה, הם לא ניבלו מהמעמד, הם משחקים כדורגל עם הרבה סבלנות. טעות קשה של דודוביץ', 2-0. אני שואל אותך, זהו שער של מספר 6, חייכולין. יורם, זה לא משנה של מי השער, זה הפקרות. הפקרות ממדרגה ראשונה. צ'יצ'ולין. הפקרות ממדרגה ראשונה, להשאיר שחקן בלי שמירה על החמש, זה הפקרות. תסתכל, אף אחד לא שומר עליו. אף אחד. הכנסת כדור של קנג'י סרייב. אוי אוי אוי, זה טעות. ועוד הזדמנות עכשיו, וזה 3! ועכשיו זה סגור, 3 שערי חוץ, עכשיו באמת זה חיירולין. חברים, אוקטובי שולחת את מכבי חיפה לחוף הים לעוד כמה שבועות עד שתתחיל הליגה. אולי לליגה שלנו זה יספיק, אבל לא באירופה. תודה יורם, אני, אתה יודע, אני ווינר מטבעי. אני לא אוהב להגיד נגמר. אני הייתי לוקח את הכדור הרשת ועוד מהבושר עד לאמצע. אני לא אוהב להגיד נגמר, זה נראה גמור, אבל עזוב, בוא נמשיך. אני רואה שגולסה, עכשיו תכניס חלוץ, ואתה מכניס קשר, תכניס חלוץ, אתה צריך להפקיע גולים. לפני שנה עשה מהלך גאוני. רק שנייה, בוא נראה את הכדור הזה שקל בשבילי, כדור יפה. גדי מכין את זה, קאטה. הנה, עכשיו זה 3-1, ועכשיו צריך רק 3. לאט, עכשיו אפשר להתחיל לדבר. יליב קטן, עם שער טוב, משתלט יפה על הכדור, מטעה את השניים ויורה לפינה, שער טוב שלעצמו ב-3-1. חזרה לחיים? אולי. אולי. הכדור של משומר. מעלה אותו לברד ולשבילי, לא מגיע אליו. יניב קטן משתלט על הכדור, בועט, והכדור מגיע עכשיו לגדיר. גדיר, לרגל ימין, גדיר! ישר לידיים של השוער. קזחים נכנסו קצת לפאניקה, הולכים אחורה. יכול שהם יתעייפו קצת, מה אתה אומר? יכול שהלכו. התחילו להעיף כדורים? קולמה, בלי לראות, בלי לבדוק, כדור פנימה, לברד ולשבילי. גולסה. גולסה! 3-2, המשחק חי, נושם ובועט. פרקוביץ', זה יכול לקרות, אני מסכים איתך. מה, חכם? אתה יודע נגד מי זה יכול לקרות, רק נגד קבוצות חלשות. אז מה קרה להם פתאום בקזחים? הם הפסיקו לשחק. אמרו 3-0 מספיק. כמו שאנחנו לא שיחקנו חצי שעה, הם לא משחקים עכשיו. אותו דבר. אבל הכל יכול לקרות בכדורים. הכדור פוגע באחד השחקנים, בעיטה של גולסה, ניתן לו את הגול הזה. עד שהוא מזכיר גול, אתה לוקח לו את זה? לא לוקח שום דבר. תשאר היקום עוד מעט. הכדור הזה שמאלה עכשיו למסיללה, עובר טוב מאוד אל הקו מסיללה, כדור רוחב, זה לא נכנס, עוד אחד עכשיו. איזו בעיטה, אדון קיאל. איזו הזדמנות לגדיר, איך הוא מחליק ברגע האמת. פעולה טובה מאוד של מסיללה. קטן עם הכדור, נותן אותו לקיאל, מצטרף משום מה מצד ימין. קיאל רוצה מרחוק, והכדור הזה חונק החוצה. קרן, אגב השוער לקח את זה. ביתה טובה, נעת כדור טובה, קטן נראים את הראש, משפוט צריך לבעוט, 22-23 מטר, לבעוט. כדור טוב, מקבל מסיללה את הכדור עכשיו, מעלה אותו לעבר השער, לא התאמרות, גדיר, מכין את זה, גולסה, השער, לא! איזו הזדמנות גדולה לגולסה, ממש לבד מול השער, ברגל שמאל והכדור מעל השער, כל כך הבא. הוא בא טוב. 2 סנטימטר, הוא בא טוב, אי אפשר לבוא בטענות. בוא נראה את כדור הקרן הזה של יניב קטן, ברגל ימין, מצד ימין, הכדור יצא החוצה. יוצא. הנה ארביטמן. הנה זה בא! ארביטמן.
זמן, זה משבילי. הנה זמן השבילי מחזיר לנו את החור. 3-3, דקה 59 שמתחילה עכשיו. עם ישראל חי, מכבי חיפה חיה, ואני מוריד את הכובע בפניך, מר ברקוביץ', שיחק מעודה. אבל זה לא משחק, זה דווקא שהאלה, החבר'ה האלה מקזחסטן, זה... הם לא יכולים לעמוד כבר, הם לא יכולים לעמוד. אנדי, רוצה לשחק, איזה אתה תופף כבר. מחזור 17 בליגה, מה אלה כושר? הלחות גמרה אותם, גמרה אותם, אותנו היא גמרה אותם. הוא ב-34, הוא גמור. הוא יש לו סחרחורת כבר בדקה 20. עכשיו קטן קצת מאחור. נעשה דאבל פס קטן, זוכה שוב הכדור, גולסה, זהו, יניף נתן, תראה את הכדור פנימה, הנה זה בא, כן! דאבל שבילי! 4-3! הללויה! דאבל שבילי הגדול! אני רציתי להוציא אותו! 4-3, מכבי חיפה, דקה 62! מ-3-0 זה חוזר ל-4-3! פעם לפני הרבה שנים, הפועל פתח תקווה עשה את זה להפועל תל אביב, וראיתי את זה בעיניים. אחרי 3-0 בהפסקה, זה נהיה 4-3 בסוף. והנה זה בא, דני שבילי עם סיבוב גדול ושער מצוין. נותן בוקולי את הכדור לקטן. קטן הולך הרחק שמאלה למסיללה, איזה כדור יפה. ומסיללה נכנס לזה. תוציא רוחב, תוציא רוחב. בוקולי, אופה. אבל תוציא רוחב, איזה קלט ארבית מלבד, הוא שערק. איזה שחקן בלי שכל, בלי שכל. בוקולי אחד על אחד, כדור לא טוב, ודלי שבילי על השאר. עשה יפה, עשה יפה בטכניקה. פלקס מהיר, יש לחוש לגולים. גולסה עסוק בעיקר בהגנה, אבל אולי עכשיו נראה אותו בהתקפה. הכדור הזה מיועד לו ומגיע אליו, שולח את קטן קדימה. תעשה לו עקיפה עכשיו, תעשה לו עקיפה, תעשה לו עקיפה עכשיו. ארמיטה מחכה לכדור לרגל, קטן עובר קדימה, קטן תן גול, מכין את זה, וזה לא נכנס, גולסה. נו באמת. פעולה ענקית של קטן, מציים, כבר עברת את השוער, תן גול, הוא רצה לפרגן, יותר מדי לפרגן עכשיו. נתן כדור ענק, אבל תן גול, עברת כבר אותו. עדיין בוקולי. ברזילאי, אה? כדור טוב. בוא נראה עוד אחד, ארביטמן לחוץ, והזמן מתקתק, עוד כמה שניות, השופט רק צריך להציץ בשעון ולשרוק, כי הזמן נגמר, והנה שריקת הסיום, מכבי חיפה, בסיבוב הרביעי של מוקדמות ליגת האלופות, וזה קאמבק אדיר מ-3-0 ברבע שעה, אפשר לומר כל מה שאפשר לומר, אבל ביצים יש לחבר'ה האלה. Oh,